אנחנו נמצאים בחנות לתשמישי קדושה. זו חנות של תשמישי קדושה במרכז בני ברק. וזה בגד, הבגד הזה קוראים לו קיטל. קיטל. קיטל נוהגים אשכנזים ללבוש ביום הכיפורים, וגם בראש השנה יש כאלה שנוהגים. החזן ובעל התוקע תמיד לובש קיטל בראש השנה. ביום הכיפורים גם הקהל לובש את הבגד הזה. הבגד הזה, הבגד קיטל, זהו בגד לבן. הוא מסמל כמה וכמה דברים. הוא מסמל, קודם כל, ביום הכיפורים לובשים את זה, כי לובשים לבן, אנחנו מסמלים שאנחנו בגדר מלאכים. זה מזכיר גם, לא נעים, אבל את יום המיטה. התכריכים זה בצבע לבן, לא אין תכריכים בצבע פונץ' בננה או צבעים כבקשתך, אלא התכריכים לובשים את אותם תכריכים שמלווים את האדם לעולם העליון. וכפי שמלמדים אותנו בעלי המוסר, שאין כיסים בתכריכים. תשימו לב, אין פה כיסים. אין כיסים. אין מקום להחביא פה כסף, שום דבר, אלא זה בגד לבן מרשים, שאותו לובש החזן, ויש מתפללים שלובשים, באים להזכיר לנו את הרעיון הוא שכתוב שחטא מסמל את צבע האדום. ובתקופה שבית המקדש היה קיים, כל עם היה מסתכל, היה שם לשון של זהורית, איזה מין צבע אדום שעמד על הדגל, וצבע האדום לקראת סוף היום, בסוף העבודה של הכהן הגדול, הלשון של זהורית בצבע אדום, הלשון הזאת הייתה מתחלפת לצבע לבן. וברגע שזה היה בצבע לבן, העם ידע שיש כפרה. אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. כשלג ילבינו, שלג לבן זה סימן של טהרה. ובעל התוקע לוקח את השופר, כשהוא לבוש בקיטל, והוא לובש גם טלית, וכך האווירה היא אווירה מאוד מיוחדת. תוקעים בשופר, תוקעים בשופר. למה תוקעים בשופר? תוקעים בשופר כי התורה אומרת, יום תרועה יהיה לכם. תרועה זה מלשון התעוררות. שופר זה מלשון לשפר. וחז"ל אומרים שהשופר צריך להיות קצת כפוף. כי ככל שהוא כפוף יותר בראש השנה, ככל שאדם מוריד את הראש שלו יותר בראש השנה, אז כך הסיכוי שלו לצאת זכאי בדין גדול יותר. לא להיות זקוף. לא להיות גאוותן, אלא בראש השנה אדם צריך להיות זקוף יותר. ולכן, ככל שהשופר כפוף יותר, כך הסיכוי שלנו לצאת זכאים יותר. למה דווקא שופר? שופר מזכיר לנו הרבה דברים. אחד הדבר הגדול שהוא מזכיר לנו, זו עקדת יצחק. אנו נשענים על זה בראש השנה, עקדת יצחק מסמלת את כל הרעיון הזה של ראש השנה. כי מה יש בעקדת יצחק? הרי הדבר הזה לכאורה לא מובן. אם הייתי רוצה להזכיר את עקדת יצחק, הייתי לוקח אבן שמסמלת את המזבח שעליו עקדו את יצחק. אולי את החבל שקשרו בזה את יצחק, בזה הייתי מסמל. מה פתאום השופר? איך הגיע השופר לעקדת יצחק? אלא כולנו למדנו בבית ספר. ואנחנו יודעים שרגע לפני שאברהם אבינו שוחט את יצחק, מגיע אליו מלאך מן השמיים ואומר לו, אל תשלח ידך אל הנהר ואל תעש לו מאומה. שום דבר אל תעשה לו. אברהם אבינו אומר, אולי שריטה? לא, גם לא שריטה. אברהם אבינו מסתכל, הוא אומר, אני לא רגוע. והנה הוא רואה איל, איל, אחר נאחז בסבך בקרניו, הקרניים שלו מסתבכות בעצים. הוא נעצר שם. ואברהם אבינו לוקח את האיל, שוחט אותו, ואמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שבזכות זה שעקדת את יצחק, והיית מוכן לשחוט אותו עבור השם, אז דע לך, אני שומר ומשמר את הזכות הזאת מכאן ולדורי דורות. ואיך מסמלים את זה? בשופר. כי השופר זה מסמל את העיל, והעיל מסמל את עקדת יצחק. מה פתאום מתייחסים דווקא לדבר הזה? אז יש כאן סוד גדול. התפיסה של היהדות היא, למה אנחנו נמצאים כאן בעולם הזה? התשובה היא אחת, לקדש את החומר. לא לברוח מהחומר, לקדש את החומר. השופר זה השיא, זה הביטוי של לקדש את החומר. השופר עצמו הוא עשוי מחומר. אבל מתוכו בוקע הכל מתוך השופר. כי מברכים ברכה, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמוע כל שופר. לא לתקוע בשופר, אלא לשמוע את הכל שבוקע מתוך השופר. למשל, בעל תוקע חירש לא יצא ידי חובה גם אם הוא יתקע כל היום בשופר.
כי הרעיון הוא לשמוע את הקול שבוקע. מה הקול הזה אומר לי? הקול אומר לנו דבר אחד. הגוף הזה זה חומר. אם אתה מקיים איתו מצוות, הגוף נעשה קדוש. בית קברות, קבור צדיק, נכון? מה יש בעצם שיש שם? אם תיקח את העצם של צדיק חס וחלילה, תכניס למעבדה, תקבל תשובה כתוב שם, עצם. קח אבן מאבני הכותל, תכניס למעבדה, מה יגידו לך? אבן. קח שופר, תכניס למעבדה, יגידו לך? קרן. אבל אנחנו יודעים שיש בזה משהו אחר לגמרי. חומר שנופחים בתוכו רוח, החומר נהיה קדוש. שופר מוציאים מתוכנו את הרוח, מתוך הגוף הרוח יוצאת. ועוברת דרך עולם של חומר. הבשר הזה זה בשר, אבל דרך היד הזאת ניתן לעשות כל כך הרבה מעשים טובים. השופר מסמל שילוב של חומר ורוח גם יחד. לכן, עומד בעל התוקע ואומר לנו, תקשיבו טוב לקול של השופר, תקשיבו את התפקיד שלכם. התפקיד שלכם הוא כזה. לא הגעת לעולם לשתות עוד כוס מילקשק, לאכול עוד שניצל, לקפוץ לעוד מסיבה. לא בשביל זה יצרו כזאת מכונה נפלאה. אלא מתוך החומר תביא לידי ביטוי את הנשמה, את הקול שבוקע מתוך השופר. השופר עצמו חלול, יש בו חור ויש בו חלול. הוא אומר לנו עקדת יצחק שהייתה אז, אברהם אבינו חיפש לעשות משהו בחומר. כי אברהם אבינו היה מסיים את עקדת יצחק, מקפלים את המזבח, מורידים את העקידה, אברהם ויצחק הולכים יחד. הם אמרו עשינו מעשה רוחני, אבל חומרי לא עשינו. לא היה שום נגיעה בחומר, לכן אברהם אבינו הוא חיפש, הוא אמר, אני רוצה לעשות משהו בחומר, לקדש את החומר. בדיוק הוא מצא את העיל. העיל מסמל את הרעיון להדפיס משהו בחומר. העיל מסמל את הרעיון הזה. לוקחים את העיל, שוחטים אותו במקום יצחק, ואומרים, הרעיון של תקיעת שופר זה לקדש את החומר. לעשות פעולה בתוך החומר, ולא איזה משהו אבסטרקטי, אבל שום דבר לא בחומר. שופר של ראש השנה מזכיר לנו ריבונו של עולם. אנחנו מבקשים, תזכור לנו את עקדת יצחק. גם אנחנו מוסרים נפש, כל אחד המסירות הנפש שלו. וזו התקיעת השופר שלנו, שאנחנו תוקעים כעת בשופר. בזמן ששומעים את תקיעת השופר, כל אחד צריך להזין ולשאול את עצמו, מה אני עשיתי כדי לקדש את החומר. הקול של השופר אומר לנו, אדוני, תקשיב לקול של השופר, אל תשכח את התפקיד שלך כאן בעולם הזה. אומרים לבן אדם, יש לך תפקיד, תקיעה, שברים, תרועה ותקיעה. תקדם הלאה, תמשיך הלאה. ומה תעשה הלאה? תקדש את החומר, תרומם את עצמך, אל תיתקע איפה שאתה נמצא. שופר לשון, לשפר את המעשים שלנו, שהמעשים שלנו הם מעשים שבוקעים מתוך הגוף, אבל מעשים רוחניים. ממילא, הכתר הלבן הזה, שהבגד הלבן שהוא מסמל לובן, הוא מסמל תואר, הוא מסמל את הרעיון שלנו שאנחנו מדברים, לקדש את החומר, אומר לנו דבר אחד, החזן ובעל התוקע, לובש כתר לבן, שזה בגד שמזכיר לנו איזה תואר מסוים, הוא אומר לבן אדם, בוא תחזור לנקודת התואר הראשונית שלך. נקודת התואר שאנחנו מצאים בראש השנה, שאנחנו מבינים דבר אחד, שהתפקיד שלנו בעולם זה לקדש את החומר. ואם ברגע זה, שאתה חושב על יום המוות מצד אחד, על בריאת העולם מצד שני, על הפוטנציאל הגדול של היום הזה, אז הצבע הלבן מרשים, הוא נותן לבן אדם איזשהו נקודת הסתכלות, לא שיש פה איזו קדושה בבגד הזה, אלא לבן מסמל את הבן אדם, אתה רוצה, אתה יכול לפתוח דף חדש, לבן וחלק. אין בו כתמים. האלוקים אומר, אם בזמן תקיעת השופר אתה מקבל על עצמך את המלך, מלכו של העולם, שהוא המלך שלך ומלך של כל העולם, ופותח דף חדש, אומר אלוקים, זה דף בלי כתמים, דף לבן וחלק. זה הסמל של הכיתל. מסמל לך שפותחים דף חדש, לבן ונקי. אומר לבן אדם, אדוני, ברגע שתבין את התפקיד שלך בחיים, ואתה תלך על פי זה, אז ממילא, מה שקרה פעם לא מעניין אותנו. קדימה, הכל מחדש. יש צ'אנס, יש הזדמנות, עכשיו בראש השנה, ראש השינוי, פותחים דף חדש. זהו הבגד הכיתל שנוהגים אשכנזים ללבוש, להזכיר לבן אדם, פתח דף חדש, נשכח מה שהיה פעם, מתקדמים הלאה, עם חיים אחרים, עם תוכן אחר לגמרי.